תתארגנו, זה תכף מתחיל. כל פעם ייכנסו עשרה. פורים שמח, במה אפשר לעזור לך? אני נשוי. יש לי 10 ילדים, 4 זוגות תאומים, ועוד 2 בנים בסוף. אני עכשיו מתחיל לחתן אותם. כולם בריאים? ברוך השם. כמה בנים וכמה בנות? כולם בנים. אני לא יודע איך עושים את זה. כל שנה, 2 במכה. עוד שנה, 2, עוד 2 במכה. פורים שמח. תודה רבה.